שלום לכם, אחר הצהריים טובים. אנחנו במשדר מיוחד עכשיו עם פרסום דוח מבקר המדינה יוסף שפירא, שעוסק בהוצאות מעון ראש הממשלה. הדוח הוא חריף מאוד מבחינתו של נתניהו, כזה שנופל בתזמון בעייתי מבחינת ראש הממשלה, חודש בדיוק לפני הבחירות. וזאת השורה התחתונה, הוצאות מנופחות על מזון, על ניקיון, על איפור, אוכל ממסעדות ומבתי מלון, ועוד הרבה מאוד סעיפים קטנים. ומלווים אותי כאן במשדר הזה כתבנו עמית סגל, חיים ריבלין ואודי סגל, באולפן גם השר יובל שטייניץ מהליכוד, שלום לך אדוני, השרה לשעבר יעל גרמן, שלום גם לך, מיש עתיד, וחבר הכנסת מיקי רוזנטל מהמחנה הציוני, שלום לכולם. בהמשך נהיה גם במסיבת העיתונאים שמכנס בעוד דקות אחדות הליכוד, בניסיון לענות על הטענות שמעלה הדוח הזה בשעה 4 בדיוק. אבל לפני הכל, הנה עיקרי הדוח. עוד באולפנים ומספרים שנזרקו לחלל האוויר מסתכמות עכשיו בדוח נוקב עם שורה תחתונה. מבקר המדינה קובע היום שהוצאות מעון ראש הממשלה, זה שבירושלים וזה שבקיסריה, לא עולות בקנה אחד עם כללי מנהל תקין. על הדרך הוא לא חוסך בביקורת אישית על ראש הממשלה נתניהו ורעייתו שרה. זה נראה לא אמיתי, זה נראה מטבח של פנימיה ברומניה בשנת 1954. מה המנה הכי פופולרית שאת מזמינה לעצמך ושראש הממשלה מזמין לעצמו? האמת היא שהמנה שאנחנו הכי אוהבים, אנחנו הכי אוהבים להזמין, אבל שלא תמיד מותר לנו. הוצאות המזון והאירוח, ארוחות מוכנות ממסעדות ומבתי מלון, שתייה קלה ואלכוהול, כמו גם קפה וגלידות, זינקו במהלך כהונת נתניהו מ-211 אלף שקלים בשנת 2009 לשיא של כמעט 500,000 שקלים ב-2011. גם בכל מה שנוגע להזמנות ממסעדות ומבתי מלון, המבקר חושף את המספרים הגדולים. אם בשנת 2010 שורת ההוצאה הזו עמדה על 70 אלף שקלים, בשנת 2012 ההוצאה יותר ממוכפלת ומגיעה ל-158 אלף שקלים. והמספרים הגדולים מסתתרים גם בסעיף הניקיון. ההוצאה החודשית הממוצעת על ניקיון שני הבתים של הזוג נתניהו, זה שבקיסריה וזה שברחוב בלפור, עמדה בין השנים 2009 עד 2013 על יותר מ-75 אלף שקלים. לדעת המבקר זוהי הוצאה גבוהה מאוד, כשרק על ניקיון הבית בקיסריה, בית שכמעט ואינו מאוכלס צריך לציין, הוציאה המדינה יותר מ-8,000 שקלים בכל חודש. וזה רק קצה הקרחון, עוד לא דיברנו על החשמלאי ועל דמי הייצוג, מביגוד ועד איפור, שהסתכמו בעשרות רבות של אלפים. חודש בדיוק לפני הבחירות, הדוח הזה צפוי להפוך לחומר נפץ פוליטי, כששני הצדדים, כבר ברור, יעשו בו שימוש הרבה מעבר ליום הזה. חיים ריבלין, נתחיל איתך, ננסה לצלול יותר לפרטים בעזרתך עם עוד מספרים ועוד קביעות שנתניהו ודאי לא ישמח לשמוע. כן, אז אולי בוא נחלק את הדוח לשניים, לגבי הוצאות על ניקיון ומזון וכל היתר. בשנים 2011 ו-2012 אלה השנים שבהן עיקר הבזבוזים. על מזון מוציאה משפחת נתניהו כ-500,000 שקלים בכל שנה, כשהסעיף העיקרי הוא הזמנת ארוחות מבתי מלון ומסעדות. 158,000 שקלים מוציאה משפחת נתניהו רק על טייקאווי בשנת 2012. בשנים האלה יש מבשלת בבית ראש הממשלה שמכינה להם ארוחות, ועל כך אומר המבקר, האפשרות להזמנת ארוחות פרטיות מומשה באופן שגרתי, למרות הסכום הגבוה של הוצאות אלו שהקופה הציבורית נושאת בהן. המבקר גם קובע שהמעשה לא תקין ונעשה בניגוד לעקרונות היסוד של חיסכון ומידתיות. גם על הוצאות הניקיון, אני מזכיר לך, 1,143,000 שקלים בשנת 2011, קובע המבקר של סכומים גבוהים מאוד על הבית הפרטי בקיסריה, בית שעומד רק מרבית השנה, מוציאה המדינה יותר מ-8,000 שקלים בחודש, ועל כך אומר המבקר, לדעת משרד המבקר, הוצאות אלו מופרזות במידה ניכרת ואינן עומדות ביחס הולם למשך השהות במעון הפרטי. המבקר מזכיר גם את הוצאות האיפור ועיצוב השיער של בני הזוג נתניהו, שהגיעו ל-144,000 שקלים בשנת 2010, כמעט פי שלושה מהתקרה שקבעה הכנסת. על כל הסעיפים הללו אומר המבקר את הדברים הבאים: על הוצאות מעונות ראש הממשלה חולשות נורמות על שעניינן התנהלות ציבורית ראויה, מידתית, סבירות, חיסכון ויעילות בשימוש של נבחרי ציבור בכספי ציבור. הוצאות הכלכלה של ראש הממשלה, משפחתו ואורחיו במעון הרשמי לא עלו בקנה אחד עם עקרונות אלה. זה לגבי ההוצאות, ויש עוד פרשיות שהמבקר מביא, פרשות חמורות כך נראה על פניו. למשל סיפור החשמלאי, אבי פחימה הוא חבר מרכז ליכוד וגם ידיד של בני הזוג נתניהו, הוא תושב אור עקיבא וגם חשמלאי.
משרד ראש, הנה כאן אנחנו רואים את ראש הממשלה מתארח במימונה בביתו. משרד ראש הממשלה, סמנכ"ל למשרד ראש הממשלה עזרא סיידוף, מבקש להעסיק אותו כחשמלאי בבית הפרטי בקיסריה בסופי שבוע. מעדה מיוחדת שמתכנסת במשרד ראש הממשלה קובעת שאסור להעסיק את פחימה בשל הקרבה הפוליטית והאישית לנתניהו. ולמרות הכל, המבקר מספר שכדי לעקוף את האיסור, נעשה דבר מאוד חמור, מיצג שווא, אומר המבקר, כאילו חברה אחרת זכתה בהתקשרות מעין מכרז, כשלמעשה מי שמועסק בפועל כחשמלאי בבית בקיסריה הוא אותו פחימה. אגב, במשך 3 חודשים בלבד, פחימה מוזעק כמעט בכל סוף שבוע, לרבות ביום כיפור, על ידי הגברת נתניהו, ולבית בקיסריה, ומחלה בשלושת החודשים הללו כמעט את כל הסכום שעומד לטובת העניין, יותר מ10,000 שקלים. עוד פרשה שהמבקר חושף, היא תשלום הוצאות של בני הזוג נתניהו מכיסם הפרטי של עובדי המעון. תרופות, ארוחות, עיתונים, קפה, יין, כל מיני הוצאות קטנות שלא מכוסות מהקופה הקטנה בבית ראש הממשלה, שולמו על ידי העובדים בבית ראש הממשלה מבלי שהם קיבלו החזר. ועל כך אומר המבקר, כאשר עובד במשרד ראש הממשלה נאלץ לממן מכיסו הוצאה עבור ראש הממשלה, מדובר במנהל לא תקין, ואין אפקמינה אם מדובר בסכום גדול או סכום קטן, כך אומר המבקר. טוב, אתה עוד תחזור אלינו, חיים, עם כל הנתונים האלו, מספרים מסמרי שיער. עמית סגל, דוח כזה חודש בדיוק לפני הבחירות, האם יש כאן פיגוע פוליטי מבחינתו של נתניהו? קודם כל התשובה היא כן, יש איזו מין מוסכמה כזאת שאומרת שטוב לראש הממשלה כל העיסוק הזה, כי זה מחזיר אליו את הליכודניקים וזה חרב פיפיות. ובכן, אני חושב שאם נתניהו היה צריך לבנות תסריט למערכת הבחירות, דוח על הוצאות הבית 4 שבועות לפני יום הבוחר, הוא ממש לא היה בקלפים. אז זאת הערה כללית. גם אם, אנחנו צריכים להודות על האמת, אנחנו מתהלכים כאן באיזה שדה של חוסר ודאות, מנתחים קשר בין סקרים למציאות, לא תמיד זה לגמרי קשור. זאת אומרת, זה שהליכוד עלה בשני מנדטים אחרי פרשת הבקבוקים, לא אומר שבכל פעם שמתפרסמת בקשה כזאת או פרשה כזאת, ישר הליכוד עולה. הציבור מגיב בדילי. כן, יש כאן, אין ספק שיש כאן נזק, זה לא שדה טוב לנתניהו, אם הוא היה יכול לדבר על איראן כל הזמן או על הנאום בקונגרס. אני רוצה רק להקריא לך קודם כל את התגובה של הליכוד שמתפרסמת בעצם כבר יוצאת לפני הפרסום. בדוח המבקר אין השוואה למעון רשמי אחר כלשהו בישראל. מצב זה יוצר בעיה קשה של אמות מידה, כי הוצאות של מעון רשמי אינן דומות בשום אופן להוצאות בבית פרטי כלשהו. לדוגמה, והנה המטרה של הליכוד, הוצאות בית הנשיא גדולות עשרות מונים מאלו של מעון ראש הממשלה, הכוונה היא לתקופת כהונתו של פרס. מדברים שם גם על העובדה שהוצאות המעון קטנו בשנת 2013-2014, צריך להגיד, אחרי שהחל העיסוק. אנחנו עוד ניגע בזה. ובעצם במשרד ראש הממשלה מפנים אצבע מאשימה למני נפתלי, אומרים, תשימו לב, בתקופה שמני נפתלי היה אב הבית, אז ההוצאות עולות, הוא הולך, או לפני שהוא מגיע, ההוצאות יורדות. מי טוען את הדברים האלה? זה בליכוד. בליכוד, זה תגובת הליכוד. ונתניהו... מזכיר את זה שאולמרט היה השם בצוק איתן. ונתניהו רק משפט... מחירי הדיור. נתניהו מכנס בבוקר התייעצות של בכירים בליכוד, חברי כנסת, סגני שרים, השר ארדן, ציפי חוטובל, גילה גמליאל, גם שרה נתניהו, לפי מה שאנחנו שומעים, משתתפת בחלק מההתייעצות, תחת השאלה מה עושים. נדבר עוד מעט אם תרצה על המדיניות התקשורתית גם של הליכוד וגם של המחנה הציוני, מאוד מעניין לעקוב אחר שני הדברים. אין לנו מספיק זמן לדעתי לעסוק גם בעניין הזה. אודי סגל, יום לא פשוט מבחינת ראש הממשלה, נתניהו ואנשיו, צריך לבדוק, לראות איך מצמצמים את הנזק, מה עושים. מה אומרים קודם כל בסביבתו של נתניהו? תראה, מה שאומרים זה פחות או יותר מה שיש בתגובת הליכוד. אני חייב להגיד לך קודם כל משהו כללי על הדוח. בדוח הזה לא גילינו דמות אחרת ממה שהכרנו על ראש הממשלה ורעייתו. כלומר, כל מי שלא סבל את נתניהו וחושב שהוא נהנתן, שאין לו שום צל של מידתיות והוא בזבזן כרוני, קיבל לך חישוש. וכל מי שחושב שנתניהו הוא קורבן של מסע תקשורתי, שכל מטרתו הוא להעביר את האש לעבר רעייתו המסכנה שיושבת בבית, גם הוא יכול לקבל את הדוח ולהפוך את זה לדבר הזה. אגב, ההחלטה על קמפיין מקדים אגרסיבי, כולל אותו תשדיר מפורסם של מושיק גלאמין עם רעיית ראש הממשלה, שמצביע על החורים בשטיח ועל הכתמים בבילון, התקבלה על ידי בני משפחת נתניהו, לא על ידי קמפיין ההסברה של הליכוד. בעיקר מי שדחף לזה הוא יאיר נתניהו, שהפך להיות מעורב מאוד לאחרונה בכל מיני החלטות פוליטיות
פנימיות. ההחלטה לקיים את מסיבת העיתונאים שמתקיימת כעת נועדה לייצר את התחושה שאין התחמקות מצד אחד, אבל יש רדיפה של ראש הממשלה באופן גם תקשורתי וגם פוליטי. ובסוף השורה התחתונה, ואני אתחבר כאן לדברים של עמית סגל, תראה, אנחנו לא יודעים הרי מה הדבר הזה עושה בסוף למצביע הפוטנציאלי שמתלבט מה לשלשל בקלפי, אבל הערכות בליכוד זה שאם העיסוק בדוח ויתעסקו בו היום, ובטח מחר, ובסוף השבוע לא יגרום נזק בסקרים בימים הקרובים, אז הניצחון כמעט מובטח. טוב, אז אנחנו נעסוק בעניין הזה כאן גם עם האורחים שלנו, עם השרים וחבר הכנסת, שרה לשעבר, סליחה, וחבר הכנסת רוזנטל. אנחנו גם נהיה במסיבת העיתונאים שמכנס כעת הליכוד. קודם הפסקה קצרה, מיד נחזור. סוקולוב, החל המסיבת העיתונאים של עשיית הליכוד. הנה הדברים שנושא כעת דוד שמרון, שהוא פרקליטם של הזוג נתניהו. מיד ננסה גם לשמוע את הדברים, להוציא מתוכם כותרות. זה יקרה בהמשך, אבל כאן איתנו באולפן השר שטייניץ, ואולי בכל זאת אני רוצה להתחיל איתך בתור, לכן אותך אולי עכשיו הסנגור של נתניהו, מקורבו, האיש שעומד להגן עליו. סנגור, תכף תשמע שגם קצת קטגור של כל מיני דברים. אוקיי, אוקיי, בסדר גמור. קביעות חד משמעיות של המבקר, אותו מבקר אגב שנתניהו, המבקר שפירא שנתניהו עצמו מינה, קודם כל, בוא ניתן לך להתייחס לנקודות שנשמעו שם. תראה, קודם כל אני רוצה להתייחס כללית לדוח, ואחר כך אני מוכן גם להתייחס לפרטים. אני שואל את עצמי שלוש שאלות. אני אתחיל לא בסימני קריאה, בסימני שאלה. אחד, למה מתפרסם דוח כזה 4 שבועות לפני הבחירות? הרי אין פה איזה דדלן, יכול להתפרסם כמה חודשים קודם או גם כמה חודשים אחר כך. זה הייתה יוזמה של... האם, אני שואל את עצמי, האם הלחץ התקשורתי והלחץ של האופוזיציה גרם פה למועד הפרסום? סימן שאלה. שנית... אגב, זה לא היה משנה את הנתונים, הנתונים היו משנים אותם נתונים. אבל אני רוצה ראש הממשלה לדחות. בואו נתן לך. אמרתי שיש לי 3 סימני שאלה. אנחנו בתקופה של ניקוי ורבות, שהציבור רוצה לדעת, בטח לפני בחירות, תשובה של הציבור. שתוק, תענה בתורך. לא, בואו נשמור על סגנון פה. בואו נשמור באמת על סגנון, ראוי. לא יפה גם להתפרץ על השנייה הראשונה. הסימן שאלה הראשון זה למה הדוח בכלל מתפרסם עכשיו, והאם יש פה לחץ של האופוזיציה או לחץ תקשורתי. סימן שאלה שני, שצריך לשאול אותו כאן בהקשר הזה שמנסים פה לנפח בועה עצומה ולהסיט את הבחירות לכיוון אחר לחלוטין. היו למדינת ישראל ראשי ממשלות, גם בעשור האחרון, אולמרט ושרון ואהוד ברק. בוא נתמקד בדוח הזה. אני מתמקד בדוח הזה. המספרים רק הולכים ומתנפחים. שאלה, שאלה. בוא נתייחס למספרים שראינו כאן. שאלה רלוונטית. האם הציבור יודע והאם אתם יודעים שזה פעם ראשונה שעושים דוח כזה על בית ראש הממשלה? לא עשו על ראשי ממשלות קודמים. ושאלה אחרונה. איך השאלה הזאת רלוונטית? היא רלוונטית מאוד. כי כמו שאמר עמית סגל, או אודי סגל, יותר נכון. אף פעם לא היו מספרים. כמו שאמר אודי סגל, אצלנו לפחות, ואצל רבים בציבור, יש איזו תחושה שמתנפלים, כולל התקשורת, על בנימין נתניהו ושרה, כמו שלא התנפלו על ראשי ממשלות אחרים. אז המבקר המדינה שפירא רודף אותו? אני מעלה סימני שאלה, ועכשיו סימן שאלה שלישי שהוא הכי רלוונטי. תראה. זה לא נשמע כמו סימן שאלה, זה נשמע כמו סימן קריאה. זה דוח על בית השרד מעון רשמי של ראש ממשלה בישראל. יש בישראל 2 מעונות רשמיים, הם 500 מטר אחד מהשני. בית ראש הממשלה, בית הנשיא. עכשיו אני מחזיק בידי גרף. יש גם... אני מחזיק בידי גרף. אני יודע מה, לפני שאתה תראה לו את הגרף, רגע. יש לנו פה מספרים שקשורים לבית הפרטי שלו, בקיסריה, זה לא רק מעון ראש הממשלה. אני תשיג את זה, ואז נגיד לך זה. תכף אני אהיה מוכן לענות גם על שאלות פרטיות. אז נגיד שגם זה לא בסדר, אבל מה קשור? זה מכשיר את מה שראש הממשלה עשה? את 6 השנים האחרונות, את תוצאות בית הנשיא, זה כולל נשיאות, אם מורדים נשיאות אז 5-7 מיליון פחות. אין טענה שפרס לקח לכיסו כספים. ותוצאות כולל מגורים משכן, תראה מה זה. זה משנה, אני אסביר לך למה זה משנה. כי בודקים וראוי לבדוק, אבל בודקים בפרטי פרטים, הוצאות של 2-3 מיליוני שקלים, ולא הוצאות של 50-60 מיליון שקלים. אתה חוזר לבדוק את זה. אם פרס היה לו בסדר, אז זה מכשיר את השרף. אני אסביר לכם מה זה אומר. שכחתי להיות גם קטגור, אני אסביר לכם מה זה אומר. זה אומר שצריך לבדוק הכל. אבל קצת מוזר,
שהוצאות של 2-3 מיליון שקל נבדקות והוצאות של 50-60 מיליון עמית, כן? לא נבדקות. למה רצוי לבדוק את שני הבתים? כאן אין בסיס להשוואה, כי לא לקחו את בית הנשיא באותה צורה. ועכשיו, לאחר הנאום, אני רוצה לשאול אותך שתי שאלות על זה. אחת, באמת בדוח יש דוח די חריף על בית הנשיא שמעון פרס, ובעבר כבר נמתחה ביקורת ציבורית, ואני מסכים איתך שלא מספיק. רק שאלה אחת, כשאתה עושה את ההשוואה הזאת בגרף של, של הליכוד, אני חושב שזה קצת עירוב, כי בית הנשיא, זה בעצם ההשוואה היא, המקבילה היא משרד ראש הממשלה. בית הנשיא מעסיק 150 עובדים. בדיוק, הוא גם בית. התקציב הזה כולל העסקה 150 עובדים. הוא גם המשרד של נשיא המדינה שמעסיק שאלה מצוינת. תראו איך יובל הוביל אתכם מחוץ לעניין ונתן לכם להתחיל לדון במה שאתם לא נמצא פה. גרמן, תסלחי עלינו, אנחנו מאוד ממוקדים. איזה ספין נהדר הוא עושה. עכשיו אני רוצה לענות. אתה רוצה שאני אענה לך? הוא גם שואל, הוא גם משיב, והוא גם מדבר עם ראש הממשלה. עמית שאל, אני משיב. עכשיו התשובה. אכן, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל אלה שני בתי שרד שמערכים מנהיגים מכל העולם, שאובמה בא ומתארח גם בבית הנשיא וגם בבית ראש הממשלה. ולכן, כדי שיהיה לראות את התמונה הכללית, היה רצוי וראוי שאם כבר עושים דוח, יעשו דוח מפורט, לא רק כללי, טוב. על ההוצאות, טוב. חבר הכנסת רוזנטל, נציג האופוזיציה. אז זה נותן איזשהו כן. סטנדרט. טוב. עכשיו, אני לא אומר שאין, שטיינס, שלא היו ליקויים. זה פעם ראשונה שבודקים את הנהלים. צריך יהיה לתקן אותם. אבל לנפח... זה לא סטולו. 2-3 מיליון לבזבזנות. זה לא סטולו. ו-50-60 מיליון זה סביר, כי זה שמעון פרס וזה בנימין נתניהו. זה לא זכות הדיבור שלך. הוגן. תודה רבה לך. נראה לי זו הייתה מניפולציה בנתניהו. אני רוצה לומר קודם כל על ההתנהלות של ראש הממשלה של מדינת ישראל. אני, למרות שאני מהאופוזיציה, הוא ראש הממשלה שלי, ואני פשוט מתבייש. מדובר בראש ממשלה שהושיט את ידו לקופה הציבורית, אין שום אמירה כזו בדוח. נתניהו לא מאושם בגניבה בשום סעיף בדוח. הוא הייתה מכרז לטובת חשמלאי חבר ליכוד. הוא קיבל כספים. אין פה שום טענה שנתניהו לקח בריכה לכיסו. בוא תיתן לו גם כלה של... זה פשוט עלילת דם. חזור בך. ככל שתצרח יותר... חזור בך כי זו עלילת דם. אז אני אחזור ואני אגיד את זה במילים... הדברים האלה לא נאמרים בדוח. במילים לא אתה אומר את זה... הדברים הללו שאתה אומר אינם נאמרים בדוח. אז אני עכשיו תמשיך. תודה רבה לך, ועכשיו באמת תקשיב לרגע. כמו שאתה הקשבת לי, אני אקשיב לך בערך אותו דבר. עכשיו, מדובר בראש ממשלה ששלח את ידו לקופה הציבורית, ממן חיים רב, תנים, אתה תשתוק עכשיו באמת, ותקשיב. בוא נשמור על השפה, אין מה לעשות, אני לא צריך להיות לשאומר לכם. איתה מכרז לחשמלאי לטובת חבר מרכז ליכוד. אין טענה כזו. הזמין רייטים לביתו. על חשבון הקופה הציבורית. זה לפי התקשיר. תשנה את התקשיר, אבל זה יחוד כבר 15-20 שנה. די, באמת. נו, גמרנו, שמענו אתכם. בקיצור, מדובר בראש ממשלה שגם לקח כסף ציבורי לממן את חייו הרבתניים, וגם שיקר לציבור, כי לפני יומיים הוא הוציא סרט וסיפר לציבור באיזה בית עלוב הוא גר, בשעה שאנחנו עכשיו יודעים מהדוח שאנחנו אימנו את השיפוצים ואת החזקת הבתים האלה בלמעלה ממיליון שקלים בשנה. מה המבקר אומר על הבית? ראש ממשלה שהוא גם מושחת וגם שקרן. המבקר אומר על הבית שהוא צריך פשוט להתפטר. שהוא לא ראוי למגורי ראש הממשלה, שיש פה רטיבות, זה לא שייך לבחירות. שלא מטפלים בו. הנה, רטיבות רבה וחדמה. היית שם, המבקר גם אומר, המבקר גם אומר, לא, אתה נשמע לי בלחץ. לא, אני מסביר את המבקר. אתה אומר ראש הממשלה. שהיו הוצאות של... עצור רגע, המבקר גם אומר שהיו 8,000 שקלים על ניקיון הבית בקיסר הבית שבקושי חיים בו. הנה, אני עובר על המספרים. הוצאה של 75,000 שקלים לחודש בממוצע שירותי ניקיון. אני אשמח לענות ספציפית, אבל הוצאות מזון ברוח כמעט חצי מיליון שקלים ב-2011. אני אמר אחרי יעל, קודם כל איך הכסף על הכנס עבר לציבור? חברת הכנסת גרמן, צודק השר שטיינס. שנתניהו יצא לשלם עליו. חברים, בואו, קודם כל אני חושבת שצריך לומר דבר אלמנטרי, צריך לברך את מבקר המדינה שהוציא דוח כזה, דוח אמיץ, באמת בתקופה בעייתית, וזה דבר ראשון, צריך לברך אותו. אז אני סומכת גם על המבקר, ואני גם סומכת על היועץ המשפטי לממשלה, שבמידה, ומחיים אני הבנתי שיש כמה דברים שיש צורך לבדוק אותם גם בהיבט הפלילי, אני סומכת גם על היועץ המשפטי לממשלה, שאם צריך הוא יעשה זאת. הדוח הזה בא ואומר מה שאנחנו אומרים. בבלפור 5 יושב ראש ממשלה מנותק מהעם.
אני לא יודעת אם זה פלילי או לא פלילי, אבל אין ספק שהמספרים שראינו כאן הם מספרים שכל אדם ממוצע... אתם בקמפיין שלכם מתמקדים בשחיתות. אני מיד אדבר. מה שאת רואה כאן, זו התנהלות מושחתת? על הקמפיין. אני מיד אדבר על הקמפיין שלנו, בוודאי. אבל בואו קודם כל נשים את הדברים על השולחן. אני לא בטוח שאנחנו נרצה לשמוע את הקמפיין שלכם. יש כאן דברים שהם בלתי... של נועל בחירות, כן. יש כאן דברים שהם בלתי סבירים. לא יכול להיות. כל ההוצאות האלה הם הוצאות שאני חושבת שכל אדם שהיום צופה בנו ורואה, בא ואומר, איך ראש ממשלה מעז להוציא סכומים כל כך גבוהים, הוא באמת מנותק. עכשיו אני רוצה לדבר על שחיתות. אבל לפני שאת מדברת על השחיתות, אני תני להוסיף עוד משהו. אתם ישבתם לא מעט זמן עם נתניהו באותה ממשלה. והדברים האלה היו ידועים, קודם הם יצאו. הכל לכאורה כמובן. מה, ישבתם שם וסתמתם את האף? לא, ממש לא. אנחנו היינו היחידים. מפלגת יש עתיד הייתה היחידה שהצביעה נגד אותה הצעה שערורייתית של לרכוש מטוס פרטי לראש הממשלה ב-600 מיליון. אגב, אנחנו היחידים. אגב, זו דווקא הצעה די חכמה לפי משרד האוצר, שזה יחסוך כסף למדינה, אבל לדעתנו זאת הייתה הוצאה מיותרת על חשבון הציבור. אולי זה רייקל אמינה שמקדמת בניית... זה פופוליזם, הרי משרד האוצר היה תחת לפיד המליץ לרכוש את המטוס. בואו נתנחס אחוד. אגב, עצור, עצור. שראש הממשלה נתניהו היה זה שהחלטתו הראשונה כראש הממשלה בקדנציה השנייה הייתה לבטל את התוכנית לבניית ראש הממשלה כדי להתלונן. אבל אני פוגע במה שיש בדור. אבל יש לי שאלה שאני שאלה. בואו נתנחס לסיים. יש לי שאלה אליך. אם הוציאו כך הרבה כסף על מעונות ראש הממשלה ויש עדיין רטיבות, אז נשאל שאלה שנהג לשאול אותה יאיר לפיד. איפה הכסף? אז עכשיו, איפה הכסף? שאלתם פה שאלו שאלות ואני אשמח להערכת. אני היחידי פה שנותן תשובות. אתה תענה על זה אחרי חברת הכנסת גרמן. לא צריך לתת לי לענות. אתה תענה, רגע, יש סבב כזה. כולנו נופלים פה בפח. אנחנו מדברים, זה יופי. אנחנו הולכים לדבר על השטיח ועל המים ועל שטויות שלא מעניינות את הציבור. מה שמעניין את הציבור, מה שמעניין את הציבור זה יוקר המחיה. מה שמעניין את הציבור זה מדוע ראש הממשלה עומד עכשיו לנסוע לארצות הברית לנסיעה שתגרום לנזק אדיר. אנחנו התכנסנו היום בשביל לדון בדוח עצמו, לא בנסיעה. אולי יום אחד יצא גם דוח על הנסיעה הזאת ואז אנחנו נתייחס גם לעניין הזה. מה שהדוח הזה מראה שיש כאן זלזול בכספי ציבור. וזלזול בכספי ציבור זה אולי אולי לא שחיתות, אבל זאת נורמה ציבורית פסולה. ורגע, לא, אני מבקשת להשיב על שאלה. אבל אתה שאלת אותי שאלה, ואני חייבת להשלים אותה. אבל את נותנת לנו כאן נאום, אנחנו רוצים להתייחסות ספציפית לשאלה. אתה שאלת אותנו מה עשינו, אנחנו ביטלנו את המינויים הפוליטיים. אנחנו הגבלנו את שכר הבכירים. אנחנו באנו ואמרנו שצריך לשנות נורמות ציבוריות. לא, זה לא כלכלת בחירות. בוא, עצרי, עצרי רגע, תני לה סוף שתיים. אני יכולה להגיב ולהגיד כמה קלקלו את הכלכלה וכמה השקעות ברחו מישראל, אבל בוא נעזוב את זה, נתייחס. אני אזרוק לך פה עוד שאלה. איך אתה מסביר את הירידה בהוצאות? זאת אומרת, כשיש ירידה בהוצאות, זאת אומרת שיכלו להסתדר היטב גם קודם. ב-2013 הייתה ירידה בהוצאות. קודם כל, תתפלא, אני רוצה להסכים, לפני שאני מתחיל ספציפית. אגב, הכל צנח אחרי הפרסומים. אני רוצה להסכים עם יעל בדבר אחד. הבחירות הללו הם אכן על כלכלה, הם אכן על ביטחון, על השאלה מי ינהיג את המדינה, נתניהו או ציפי ובוז'י, מול איראן, מול איומי הטרור, במזרח התיכון הסוער הזה, אתה לא אומר, איך אתה מסביר, אתה לא אומר, איך אתה מסביר שהיו ירידות, שמה ירידה בהוצאות אחרי פרסום הדוח. עכשיו, לקח כסף לכיסו, כתוב בדוח. שני חבריי יכולים לצעוק פה עד מחר. קודם כל, אין פה מדובר ברעבתנות ובזבזנות, כי זה בכל זאת ההפרש בין בית ראש הממשלה לבית הנשיא. וחשוב לראות את זה, כי זה שם את הדברים בפרופורציות. אנחנו כבר ראינו זאת הטבלה הזאת, היא לא מרשימה. אתה מזכיר לי שתמיד שאומר שלידו מישהו העתיק. שנית, שנית, שנית. אז מה, זה עושה את זה שהוא העתיק טוב? שנית, שנית. יכול להיות שגם פה יש משהו חלק, פוקם. קודם כל לגבי השאלה של מה הוא עבר בכלל ליועץ המשפטי, הרי המבקר לא אומר בדקתי, מצאתי, שיש לי ראיות לכאורה וכו'. הוא אומר, הגיע אליי מידע חלקי, לא טיפלתי בו, העברתי אותו ליועץ המשפטי. בסדר גמור, אנחנו משוכנעים שכאשר היועץ יבדוק את זה, לא יצא מזה דבר, ואין שום סגר בהתנהלותו של ראש הממשלה. המידה על החשמלאי, שנייה, המידה על החשמלאי פחימה, שהוא חבר מרכז ליכוד, שוועדה מיוחדת, ועדת השלושה במשרד ראש הממשלה, אומרת בפירוש, אסור להתקשר איתו. ולמרות הכל, מייצרים מצג שווא, כביכול התקשרו עם חברה אחרת, ואז בפועל, מי שמבצע את העבודה הוא אותו פחימה, מקורב מאוד למשפחת נתניהו, שכמו שראינו קודם, חגיגה אצלו במימונה. המידה הזה הועבר לפרקליטות, כמו שאומרים לנו גורמים במשרד מבקר המדינה וגם בפרקליטות.
פרקליטות המדינה. הפרקליטות מגלה עניין רב מאוד במידע הזה, ואפשר שבקרוב הדבר הזה יהפוך לחקירה משטרתית. זה הנקודה הזו, ויש עוד שתי נקודות שהוצאו, שנמצאות מחוץ לדוח המבקר, שזה הנושא של הבקבוקים והריהוט בקיסריה, שגם בעניין הזה המשטרה בוחנת כרגע את החומר. זה עבר ליועץ המשפטי לממשלה, כי המבקר לא יכול לגעת בזה, כי מדובר בהוצאות של רעיית ראש הממשלה. שנייה רגע, אני רוצה לצרף לשיחה, נמצא בתל אביב, שמקריאים מהדוח או שואלים מהדוח, ואחד שמשיב, ואתם אומרים, אתה לא משיב, אתה מראה להם טבלאות לא קשורות. תנו לי להשיב. תנו לי להשיב. קודם כל, אני לא מכיר כל פרט, ואפשר לבדוק כל פרט. אני משוכנע, אני משוכנע. תענה על השאלה, חשמלאי, מרכז ליכוד, הטיית מכרז. ראש ממשלה עושה את זה. אתה מוכן לדיון קצת? כי אין תשובות, אז מתחילים למנפס למור. זה הופך לדיון פופוליסטי מכוער. אבל עדיין, זאת השאלה. הניסיון לטפס על ראש הממשלה ועל רעייתו לא יעזור לכם בבחירות. תענה על החשמלאי, חבר מרכז ליכוד. לא יעזור לכם בבחירות. אני לא חושבת שצריך לעסוק בזה. אני לא מכיר את הפרטים, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, למשל. תקרא את הדוח, תראה. בוא, תן לו להשלים את המשפט, כי אנחנו רוצים לצרף לשיחה הזאת עוד דורך. אפשר גם לבוא ולומר שזה לא ראוי. אני לא סתם, אפילו לא בתקופת בחירות, לא סתם מטיח באנשים האשמות כמו מושחתים, בלי לשמות חסרות בסיס. בוא נשים נקודה. אנחנו רוצים לצרף אלינו מהאולפן שלנו בתל אביב. ולא מופיע בדוח המילה שחיתות, ולא מופיע בדוח המילה פלילים, ולא מופיע בדוח שום דבר. רגע, אבל רציתי על החשמלאי להגיד מילה אחת בכל זאת. אז שתהיה מילה, בבקשה. נושא שאני כן מכיר, שמעתי. ראש הממשלה ואשתו, את כל ימי הכיפור שלהם, בילו או עברו בירושלים ולא בקיסריה. לכן, ודאי וודאי שהם לא יכלו לדעת לא על תקלה ביום כיפור, וודאי לא הם הזמינו חשמלאי ביום כיפור. אז הנה פרט, לא מדויק בדוח. הוא נפסל במכרז. אבל ראש הממשלה, בכל השש שנים האחרונות, היה ביום כיפור. האיש נפסל במכרז וחזר בדלת אחורית. אולי לא הייתה הזמנה. אבל מי נושא באחריות? אני רק מראה לך על חוסר הדיוק. אנחנו רוצים לצרף עוד מישהו שמכיר את משפחת נתניהו. על דברים שהם חלקם לא מבוססים לחלוטין. השר שטיינס, אישה ככה, ייגמר לי הכל עד סוף השידור. חגיגה גדולה לקראת הבחירות. איש העסקים, רוני מנה, שלום לך. יש ראש ממשלה אחת שעליו עושים דוח. אתה מכיר, אתה... טוב, תגיד לי יובל שירגע. זה בסדר, תן לי לדאוג לעניינים. לא שומע. תן לי לדאוג לעניינים, הכל בסדר. השר שטיינס, אנחנו מנסים לנהל שיחה עכשיו. אתה מכיר כבר הרבה שנים את משפחת נתניהו, פעם הייתם חברים קרובים מאוד, היום המצב קצת שונה, לא? המצב שונה כבר כמה שנים. את רוצה להסביר לנו למה? בגלל שהם לא יודעים לשמור על החברים שלהם, כמו שלא יודעים לשמור שום דבר אחר. כלומר? אנשים לא ראויים. הם אומרים שאתה בא בעצם לנקום בהם. אני לא נוקם, אני אומר את האמת. תקרא לזה בעצם איך שאתה רוצה, אתה מבין? אחרי שאתה נותן 12-13 שנה מהחיים שלך לזוג מסוים, תקרא לזה איך שאתה רוצה. על מה הכעס הגדול? בוא תסביר לנו שכולם נדע. בוא, אני אתחיל. רגע, לפני, אתה זורק כל מיני מילים באוויר, בוא שנשמע, שכולם נדע. אני אתחיל עם איזה, סליחה, עם איזה משהו, איזה, מישהו סיפר לי היום משהו שהיה איזה, באיזה עיירה מסוימת, מישהו רצה לבנות בית כנסת, ואף אחד לא רצה לתרום, אז הלכו, להבדיל אלפי הבדלות, חס וחלילה, לא קשור, הלכו לנערת ליווי של הכפר, והרב אישר לקחת ממנה כסף. שאלו את הרב, אמרו לו, תגיד לי, איך בכלל לוקחים כסף מנערת ליווי? הוא אומר, בין כה וכה זה הכסף שלנו. עכשיו תקשיב רגע, אלפי הבדלות. אני מדבר פה ליובל שטיימיץ, ושיובל יסתכל לי בעיניים. אלו יובל מכיר את האמת, ויובל יודע מה קורה בבית ראש. יובל, אני מדבר אליך, ואתה יודע שאני יודע הרבה דברים. אני שומע אותך. שאתה יודע, יובל, ואני חבר שלך, וגם עזרתי לך הרבה בבחירות, ואני חושב שאתה שר בכיר ואתה שר ראוי. אני רק מציע לך, אני אגיד ככה, תמיד אני רואה אותך, ואתה ידיד נאמן, ואתה חבר כמוני, וגם אני הייתי כמוך, ואנחנו יוצאים עם דף מסרים, כמו שהיית אומר, המשילות, שכחת מהמשילות, והיית יוצא מן הכלל, אני... כשהייתי הולך לישון בלילה, ביום אחד קראתי גם לאשתי משילות, מרוב ששמעתי אותך משילות, משילות, והתבלבלתי. טוב, עכשיו לעניינים. עכשיו אני מדבר לעניין. יובל, תסתכל לי בעיניים, אתה יודע מה קורה שם בבית, אתה מכיר את הגברת, אתה יודע מה הכוח שלה, אתה יודע שהכל עובר דרכה, אתה יודע שהיא קובעת, ואתה יודע שהכל היא נענתנית, ואתה יודע שהיא לא יכולה להוציא שקל מהכיס שלה, ואתה יודע, לא מדובר פה על שקיפות. ואני, שמעון פרס, שיהיה בריא, תשמע, אני גאה שיש לי נשיא כזה. על מה שאתה אומר, הוא לא, תקשיב, הוא אין לו ספר קו, אין לו, הוא לא מתאפר, והוא לא שם רילס, ריסים, והוא לא, אין לו מאפרות, ואין לו מלבישות, ואין לו זה. אני מדבר על הבית... בוא נתמקד, בוא נשמע את הטענה. אני אומר, יובל, אתה יודע, אני יודע שאתה יודע למה שאני מתכוון. אתה יודע ששם כולכם יוצאים עם מסרים. שלא תפרש את שתיקתי כהסכמה, אלא פשוט ככבוד לך לשמוע את זה. הכל ברמיזות, אנחנו לא כל כך מבינים על מה אתה מדבר. יובל, אני אגיד לך
משהו ואתן לך עצה ידידותית. אני לא רוצה להביך אותך, למה יש לי כמה סיפורים שאני ואתה יודעים אותם עליך בעצמך עם הגברת נתניהו. אז אני לא רוצה להביך אותך. ואתה מדווח פה בשידור חי, ואני מכבד אותך ואני אוהב אותך, ואתה יודע שאני ליכודניק מהליכוד. אני לא אבחר ליכוד בגלל ביבי נתניהו, ואני ליכוד מהליכוד, ואני אשמח מאוד שאתה תהיה תחליף את ביבי בראש הממשלה. אתה לא יכול, רוני מנה, אתה לא יכול לאיים ולומר שיש סיפורים ולא לספר. אני לא אגיד, אני לא אביך, אם הוא יענה לי ואני צריך להגיב, אז אני אגיב. אני רק מציע לו שלא, למה אני יודע, אני יודע, אתה יודע. אם יש לך מה להגיד, תגיד, אתה יודע. מה זה האיומים האלה? לא האיומים, חס וחלילה. זה נשמע, בינינו זה נשמע כמו יום אולי בתל אביב, זה דבר טוב. עמית סגל, אני לא רוצה לפגוע בכבוד השר, אני חבר שלו, והוא יודע למה אני מתכוון, ואני לא רוצה להביך אותו. אז מה כן אתה רוצה לעשות? תתקשר לצמס לו, ואל תבוא לטלוויזיה, יש לך משהו להגיד, תגיד אותו, כאילו, מה זה הטון הזה? אם אתה רוצה, אני אלך. מה שתעשה כבטובך? בוא ניתן למר שטיינס קודם להגיד. אני אלך, אני אומר לך שאני יודע, הדוח הזה אומר בעצמו, המבקר המדינה בסך הכל כתב דוח. טוב, אנחנו אבו, תעצור בבקשה, ניתן לשר שטיינס. לא, לא, מבקר המדינה כתב דוח. מה אתם מפרשים את הדוח של מבקר המדינה? הוא פשוט אומר את דברו, וזה פשוט מאוד. תקראו טוב טוב את הדוח ותבינו, אני מאוד נעלבתי שראיתי שבבית ראש הממשלה יש דליפות והשטיח, זה לא בסדר. כן, זה משהו שכל אחד, כל אזרח ישראלי שרואה שבית ראש הממשלה מתפורר, זה משהו שהוא לא נעים, ולא נעים לארח בו שואה עולם. עכשיו תעצור וניתן לשר שטיינס להגיב. כן, יש לי הרבה מה להגיב פה. קודם כל, אני לא מכיר חלק מהדברים האלה. אני כן מכיר דבר אחד. אתה יודע על מה הוא מדבר? לא, אני יודע דבר אחד. אני התארחתי פעמים רבות בישיבות, בהתייעצויות, בבית ראש הממשלה, עשרות פעמים כשר, גם כשר אוצר, גם כשר למודיעין. סך הכל בית ראש הממשלה הוא בית צנוע. התארחתי גם בבתים של ראשי ממשלות ונשיאים באירופה, בארצות הברית, באסיה. Okay. זה אחד הבתים הכי צנועים של ראש ממשלה, אני חושב, בעולם כולו. אז יכול להיות שיש ליקויים פה ושם שצריך לתקן, וחלק נדמה לי גם תוקנו מהערות של המבקר. אבל צריך גם לראות את התמונה הכללית. וכאן התמונה הכללית היא ברורה. גם בית הנשיא שלנו, ולכן זה רלוונטי, כי אלה שני הבתים הרשמיים בישראל שבהם מערכים מנהיגים מכל העולם. אתה לא התייחסת למה שאומר רוני מנה. אתה לא מתייחס לדוח המבקר. אתה מתייחס לנשיא. לא, אני שם דברים... מה עם התנהלות בני הזוג נתניהו כפי שהוא מתאר אותה? ממה שאני רואה, ואני רואה די הרבה, אני לא רואה הכל, אני לא נכנס לתחום הפרטי, יובל, אבל אני מגיע אתה יודע הרבה... מה קורה אצל שרה נתניהו, אני... אל תתאמם. בוא נראה את המדבח החדש של הזוג נתניהו. לא מתאים לך, אתה שר בכיר. הדוח הזה... בוא תסתכל בבקשה, זה המדבח... תסתכל, יובל. זה המדבח שמנו נהנים משפחת נתניהו כיום, זה בקומה השנייה. זה בתקופת ממשלת אולמרט כמובן, אבל זה המדבח המדובר, זה מהקומה השנייה. אתה היית שם? לא, אני אף פעם לא הייתי בקומה השנייה, אבל המטבח הזה נראה לי מטבח סביר, פשוט יחסית. אנחנו אבל ראינו את המטבח בכל בית בישראל. למה שיקרו את הציבור? למה הראו? בסרטון של גלמין אנחנו ראינו מטבח בשנות ה-60 משהו, מההסתדרות משהו. כי בסרטון הזה הציגו... לא, הציגו רק את קומת השרד של ראש הממשלה. והעובדה שדוח המבקר בעצמו... סליחה, דוח המבקר בעצמו... מאשר במידה רבה את מה שכתוב בסרטון. המבקר כותב כך, מבקר המדינה מוצא לנכון לציין כי במהלך עבודת הביקורת ניתן היה להתרשם ממצבו הפיזי הירוד של המבנה, הכולל בין השאר רטיבות רבה וחדירת מי גשמים. בתנאיו הנוכחיים ספק אם המבנה מתאים לשמש מעון יפוי של ראש ממשלת ישראל. איפה המיליון? אז יכול להיות... זה הדורסקת. לבד מהוצאות של השיפוצים. אז אולי לקחות את הקריאו... אפשר, כי זו קומה פרטית של מגורים פרטיים של משפחה. ויש הבדל... אבל אתה יודע, אני גם ראיתי את הסרט, עכשיו ברצינות, אני גם ראיתי את הסרט, ויש לך תחושה ששרה נתניהו מסתובבת בין החדרים השונים, ומראה את זה, מדברת על האבק, אגב, אתה יודע, אם יש ניקיון ב-75,000 שקלים, אפשר גם לנקות את האבק. סיפרו לנו על מטבח חלוב, ואנחנו רואים משהו אחר לגמרי, והיא מציגה את המקום הזה כמקום המגורים שלה. אני אומר לך, כמי שהתארח פעמים רבות בית ראש הממשלה, אני לא חושב שה... בית עלוב. תעזבו את הקטע של לא, השטח והבית, יובל, תדבר על ההתנהלות. הוא בית פשוט, והאירוח בו, אלם כן בא איזה נשיא ראש משלה, הוא פשוט שאני מתארח בבתים
של חברים, או בבתים של ידידים, או בבתים של חברי מרכז, בדרך כלל, רמת האירוח גבוהה... רוני מנה, אתה זורק שם הערות כל הזמן. כך שהדיבורים על פזלנות או רעבתנות אין להם בסיס. יש לך אומץ גדול, ואני אומר לך שמובטח לך להיות שר בכיר בממשלה. אתה מכיר אותי, יש לי בדרך כלל אומץ לב ציבורי. אני רוצה להגיד לך שיש לך אומץ גדול לבוא ולהסתכל לאן... רוני, אנחנו נצא להפסקה עכשיו ולחזור עוד מעט עם עוד פרטים מתוך הדוח רוח מבקר המדינה שיוצא היום. אנחנו עוד מעט ניתן לך גם הזדמנות להגיב, חברת הכנסת גרמן. כבר חוזרים. חזרנו ואנחנו ממשיכים במשדר המיוחד הזה שלנו בעקבות דוח מבקר המדינה על הוצאות מעון ראש הממשלה בבית סוקולוב. נערכת כעת מסיבת עיתונאים של הליכוד, ושם נמצא כתבנו גלעד שלמור. אתה מקשיב קשב רב למה שקורה שם. בוא תיתן לנו אולי כמה כותרות מהדברים שנאמרו. כן, אז כבר בערך שמסיבת העיתונאים הזאת נמשכת בערך כשעה. הפרקליטים של ראש הממשלה, דוד שמרון ויעקב בורובסקי, שהיה בעבורו בכיר במבקר המדינה, מלמדים עליו סנגוריה. הם פותחים את דבריהם להביע צער על כך שהפרשות האחרונות של ריהוט הגן והבקבוקים לא נבדקו על ידי מבקר המדינה. הם מוסיפים שחבל שלא נעשתה השוואה לא לבית הנשיא ולא לראשי ממשלות קודמים. הם טוענים שאילו השוואה כזאת אכן הייתה מתבצעת, אולי הדוח הזה היה נראה אחרת. הם גם באיזשהו שלב הראו, הציגו מצגת ועשו השוואה ישירה בין הוצאות בית ראש הממשלה להוצאות בית הנשיא, מה שהצביע על כך שהוצאות בית הנשיא בשנים הרלוונטיות היו גבוהות הרבה יותר. כעת מסיבת העיתונאים הזאת נמשכת, ואני מציע שנשאל שאלה. אנחנו כאן בשידור חי. אתם מתעסקים הרבה בהאם היה אפשר להוציא או לא היה אפשר להוציא את הכסף, אבל סך הכל אם לתת דוגמה, בשנת 2011, שבאופן אירוני הייתה השנה שבה התקיימה המחאה החברתית, על הוצאות מזון, אירוח, ארוחות מוכנות ממסעדות, הוציאו בבית ראש הממשלה 490 אלף שקלים, סך הכל בחישוב מהיר, ואני לא מתמטיקאי, 1,342 שקלים ליום. ואני רוצה לדעת, בתשובה פשוטה, מה עושים עם 1,340 שקל למצרכים? גלעד, המעון הזה, אי אפשר להשוות את ההוצאות שלו, כולל ההוצאות שאתה מדבר על, על מזון או על ניקיון או על גינוי, על גינון לבית של משפחה תהיה בזבזנית ככל שתהיה פרטית. מדובר במעון רשמי שמדי יום, מדי יום, מארח עשרות אנשים לפגישות עבודה, לביקורים. נמצאים גם במעטפת שלו עשרות מאבטחים. הבית פעיל 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. ואמרנו שהנקודה להשוות את הנושא הזה היא כמה כסף מוציאים בבית הנשיא. רגע, המאבטחים הם אלה שאשמים בבזבוז ההוצאות? ואתה יודע מה, אני ארחיב את השאלה. האם המאבטחים הם אלה שאשמים בבזבוז הכסף הציבורי? זה לא מה שאנחנו אומרים. אני רק מסביר שמעון רשמי, מעון שאנחנו רואים שהעלות שלו היא כ-2 מיליון שקלים בשנה. אז איך אתה מסביר את הירידה של השנים? הצבעתם באופן חד משמעי על ירידה החל משנת 2012. אז מה קרה פתאום? מה נשתנה? אכן, ב-2011 ו-2012, השנה שאתה עכשיו התעכבת עליה, אב הבית היה מני נפתלי, אדם שבבית המשפט יוכחו מידותיו, התנהגותו, בתוך הבית הזה ומחוצה לו. הוא אחד הגורמים המרכזיים למה שהתרחש שם, כאב הבית, כמי שניהל, בשנתיים האלו שבהם ההוצאות קפצו בצורה תלולה, וירדו מיד לאחר שמני נפתלי עזב את הבית. אתם תולים את האשמה במני נפתלי? אני אומר שוב, אחד הגורמים המרכזיים, ראש הממשלה... איפה האחריות מיניסטריאלית של ראש הממשלה על ביתו שלו? ראש הממשלה מיד, כשנודעו לו הפרטים, בוודאי כל מה שכתוב בדוח, הורה מיד ליישם את הדוח עוד לפני שפורסם. רוב המסקנות כבר יושמו, חלקן יושמו בהמשך, ועדיין, כשהוא נמצא רוב היום בלשכתו, או בסיורים או בביקורים במקומות שונים, ויש מאחור אדם שאמור לנהל את הבית, ואמור להשגיח גם על הוצאות ספירות, והאדם הזה חורג מקריטריונים סבירים, אז אני מניח שלא בטוח שראש הממשלה יודע שמישהו זורק את הארוחות לפח.
שבשלה מבשלת ומזמין... כן, אורן, אז כנראה שמבחינת יועציו ופרקליטיו של ראש הממשלה, האשם בבזבוז הבאמת חמור הוא מני נפתלי, אב הבית, ועם הדברים האלה אני אחזיר את השידור אליכם. ואני רוצה, תודה רבה גלעד, אני רוצה להפנות את השאלה הזאת, שנייה רגע, עוד רגע אתם תאירו, חיים ריבלין, מני נפתלי, זה קצת מזכיר את הסיפור עם שני המטבחים, המטבח שלמטה והמטבח שלמעלה, זה בדיוק אותו דבר גם פה, הדוח לא עוסק בהוצאות שאינן קשורות להוצאות הישירות של בני הזוג נתניהו ושני ילדיהם, הוצאות של אירוח אישים רשמיים, כל הוצאות האבטחה ובתוכם גם מזון למאבטחים, כל הדברים הללו בכלל לא נכללים בדוח, כך שהמספרים האלה שגלעד מציג מתייחסים, המספרים האלה שגלעד מציג מתייחסים אך ורק לארוחות של בני הזוג נתניהו, ומספר מצומצם מאוד של אורחים אישיים שמביאים למעון בבית ראש הממשלה, סכומים שכאמור 500,000 שקל בשנה. זה מה שמופיע בדוח המבקר. יש ישיבות לליות בבית ראש הממשלה. אז יש לזה תקציב אחר. ניתן לפרשננו פה להגיד. נקודה נוספת, תרשה לי לתת הסבר נוסף למה בשנת 2013 הסכומים הללו צונחים כמעט לחצי בחלק מהסעיפים. מה שקרה פשוט במאי 2013 מוגשת עתירה לבית המשפט על פי ידי העמותה לחופש המידע שמבקשת לקבל את כל הוצאות בית ראש הממשלה. משרד ראש הממשלה בעצם נאלץ להציג את הנתונים הללו בעקבות הצגת הנתונים הללו, בעקבות בקשתנו, חלה סערה תקשורתית, ואז מחליטים בבית ראש הממשלה לצמצם בהוצאות. הדברים הללו מופיעים גם בדוח המבקר. טוב, אנחנו מחפשים כאן מה זה יגרום במובן הפוליטי. צריך להגיד, קודם כל, ראינו כאן דיון שהווליום שלו חרג מהדיונים הסוערים ביותר בשולחן הזה במבצע צוק איתן. למה זה קורה? כמובן, זה שאנחנו חודש לפני בחירות, יש לזה משמעות. אני חושב שזה גם העניין שהבחירות האלה דוהרות יותר ויותר לשאלה, משאל העם על נתניהו. רק לא ביבי מול רק ביבי. ועל הרקע הזה, הדוח הזה, שהוא באמת אחת אולי הבטן הרכה של נתניהו, דבר זה יכול להשפיע. איפה נתניהו יכול להיפגע? קודם כל, אם העיסוק הזה כאן ילך ויתרחב, זאת אומרת, יישאר אותנו יותר מאיזה יום-יומיים, ובמובן הזה ההחלטה של מבקר המדינה להעביר לבחינת היועץ המשפטי לממשלה את פרשת החשמלאי, כמו שאני מבין, מחיים, יכולה להיות פתח לדבר הזה. והדבר הנוסף, האם יהיה מין, בוא נגיד את זה ככה, סמל, כמו הבקבוקים, או כמו ראשון טורס של אולמרט, כמובן, בהבדלי גודל מאוד משמעותיים, אם לא יהיה את זה, וזה נשאר בתחומים של אני אמרתי ככה, והמכרזים וכולי, אז נתניהו יכול להיות יחסית רגוע, ואני אגיד רק במשפט אחד אחרון. שני הצדדים כאן שוגים, לדעתי, מדבר עכשיו מבחינה פוליטית. נתניהו, האינטרס העליון שלו היה להקטין למינימום את העיסוק בפרשה, הסרטון עם משה גלמין, אני לא מבין את היריעה הזאת ברגל, ונתניהו עוד פעם, שוב, עם שיגור כל השרים לאולפנים, ובסיבות העיתונאים של ניר חפץ ושל דוד שמרון עושה טעות, במחנה הציוני, גם לא למדו את הלקח, לא מבינים שכל פעם שפוליטיקאי משמאל בא ואומר על נתניהו ונכנס בו עם קצף על השפתיים, אז הדבר הזה רק עוזר לנתניהו במחנה שלו. זאת ההערה. אודי סגל, טוב, נראה שלשכת ראש הממשלה יצטרכו לחפש את הספין הבא. שלושה דברים קצרים. אחד, לגבי מה שעמית אמר, אני חושב שמה שהנחה את הליכודניקים זה הדבר הבא. הם הבינו שמקבלים היום פטיש בראש. הם אמרו, מה אכפת לנו? נהיה נועזים, ננסה לעשות להקדים תרופה למכה, מקסימום, זה פטיש טיפה יותר גדול. זו הערכה שלי, מה קרה פחות או יותר מבחינת מדיניות התגובה. Okay. לגבי הדברים שאלה כאן השר שטייניץ, אני אגיד ככה, אין אפשרות בכלל להשוות את בית הנשיא להוצאות של מעונות ראש הממשלה. בית הנשיא הוא מקום שבו מעסיקים 130 עובדים, יש מחלקת חנינות, זה כולל את כל התקציב של בית הנשיא. עכשיו, גם להעביר את זה לפרס, ויש שם חריגות ויש שם בעיות, אפשר לטפל בזה. למה לא מתעסקים בזה? כי פרס כבר בבית, בין השאר. אגב, לפרס יש דירה ברמת אביב, שאותה המדינה לא מימנה. בניגוד לעובדה שהמדינה מממנת שלושה בתים לראש הממשלה, הוצאות שמירה על הבית בירושלים ועל הבית בקיסריה. ולכן זה חוזר לשאלה האם יש פה התנהלות לא ראויה, וכמו שאמרתי בהתחלה, אין פה חידוש לגבי ההתנהלות של נתניהו. מי שחושב שהוא בזבזן, נהנתן, שיודע לנצל את כספי הציבור, חושב כך גם אחרי הדוח. מי שחושב שהתקשורת והשמאל רודף אותו, מרגיש זאת גם עכשיו. רגע, אנחנו ניתן לך לסיים ולהגיב, לעטוף את כולם. חבר הכנסת רוזנטל. אני מבקש, אני טענתי קודם טענה חמורה מאוד, שנתניהו נגע בקופה הציבורית. ואני רוצה לבסס את זה. הבעיה של הליכוד זה הזיכרון הקצר של התגובות שלהם. אתם זוכרים, באולפן הזה ישבו פה לפני שנה ושנתיים, דיברו על מילוי הבריכה הפרטית בבית בקיסריה, ואז ישב פה עורדין שמרון, כן. ואמר, נתן שתי ורסיות. פעם אחת הוא אמר, זה הברז מקולקל. אנחנו נקרא את השעון מים, יש שם תקלה. פיצוץ בברז, אחר כן. אחר כך הם אמרו, זה מבטיחים. ועכשיו אנחנו יודעים בדיוק מה היה.
השיטו את התשלום על חלק, את המס הזה של הבצורת על הציבור, והמבקר אמר, זה כסף שמשפחת נתניהו הייתה צריכה לשלם מכיסה, והציבור שילם את זה, וזה לא בסדר, ונתניהו לקח כסף ציבורי לכיסו, נקודה. חברת הכנסת גרמן, את בכלל חושבת ש... אני רוצה. אתה תגיב על הכל. חברת הכנסת גרמן, את בכלל חושבת ששרה צריכה להיות מחוץ למשחק הזה. ממש כך. דרך אגב, אני חייבת להעיר הערה שקודם אנחנו ראינו איזשהו דיון שמבחינתי הוא היה הזוי, ועם האוזן שלי היחידה הרגישה, נראה היה לי שאיש עסקים איים על שר. אז סתם אני חייבת לומר, בהערת צהריים, כל הדיון הזה היה מאוד מאוד הזוי ומאוד מאוד לא ראוי. אנחנו עוד ניתן למר מנה זכות תגובה, אם באמת איים שיגר יום לב השם. שרה נתניהו לא נבחרה על ידי אף אחד, לא על ידי הציבור. מי שצריך לעמוד למשפט, מי שעומד לבחירות, זה בנימין נתניהו כראש ממשלה מכהן וכמועמד. הוא זה שצריך לתת דין בחשבון, ולא יכול להיות שראש ממשלה שמגישים לו דוח כזה יבוא ויאמר שהשין ג' אשם. אני חושבת שזה פשוט לא ראוי. לא ראוי פעמיים, לא ראוי מבחינה ציבורית ולא ראוי מבחינה פרטית. אבל אני רוצה, רגע, אני יודעת שמיקי, אני חייבת להוסיף עוד דבר אחד. אני יודעת שמיקי רוצה לדון בפרטים. נדון בפרטים. אני רוצה רגע לעלות רגע למדרגה יותר גבוהה ולבוא ולומר שהגיע הזמן באמת לשים תוכנית כוללת שמדברת על נורמות ציבוריות, שמדברת על מנהל תקין, שמדברת על היגיינה ציבורית. יש לנו עוד חודש לקמפיין ואני משוכנע שגם את וגם יאיר לפיד תציבו את העקרונות האלה. אנחנו לא נוכל לבוא ולדון אם לא יהיה לנו איזושהי רמת מידה. אני רוצה מילה אחרונה שלך בעניין הזה שבהתייחס לדברים שאמרה. אני קודם כל רוצה להגיד לשרה גלמן שעשתה את הקמפיין שלה, היא לא נגעה בנקודה שבאה אליה בכלל, ואני לא איימתי על שר. אני רק רוצה להגיד מהיכרות שלי עם הגברת נתניהו וראש הממשלה, הם נהנתנים, הם לא יודעים להכניס את היד לכיס, הם מנצלים, וכל מה שכתוב בדוח, אני יכול להגיד לך מהיכרות אישית, כל מה שכתוב בדוח זה אמת לאמיתה, ושלא יבלבלו ולא יקחו כל מיני יועצים ואת ניר חפץ ואת דוד שמרון. שדוד שמרון, משרד כזה גדול עם 200 עובדים, מתעסק כבר שנתיים רק בגדים. אתה עדיין לא נכנס לפרטים, אתה מדבר בצורה כללית וקשה להתייחס לאמירות. תודה רבה לך שהיית איתנו כאן בשידור הזה, רוני מנה. זכות התגובה שלך, השר שטייניץ. אני אגיב גם לאודי וגם למיקי וגם יש לך דקה. קודם כל לאודי. אתה יודע מה? דווקא בגלל הדבר הזה היה צריך לעשות דוח משווה. שיהיו קריטריונים. רוצים להגיד ששניים, שלושה מיליון שקל זה בזבזני על בית ראש הממשלה? שיבדקו את בית הנשיא באותן קטגוריות. או שיבדקו ראשי ממשלה קודמים. או אתה יודע מה? שישבו לא לבית הלבן, לדאונינג 10 או לבתים אחרים של ראשי ממשלות באירופה, ויראו אם בית ראש הממשלה במכלול הוא בזבזני, וזה לא פותר את הצורך לתקן כל מיני ליקויים או שגיאות שנעשו. אבל אני אומר לך, אם משווים לבית הנשיא, אם משווים לבתים של ראשי ממשלות אחרים בעולם, זה לא מוסד בזבזני. שנית, לגבי המים בבריכה, החוק ברור והתקשיר ברור. אפשר לשנות את זה אם רוצים. יעל הציע לבחון את כל הנושא, אני לא מתנגד. המדינה משלמת, המדינה מממנת את הוצאות לא רק מעון ראש הממשלה הרשמי, אלא גם ביתו הפרטי של ראש הממשלה, זה על פי קביעתו של מני מזוז, ועל פי קביעת הכנסת. ולכן כל הסיפור של הבריכה ושל הרהיטים, גם הרהיטים דרך אגב נקנו עבור ירושלים, אבל גם אם היו נקנים עבור קיסריה, זה לפי התקשיר ולפי התקנון, אפשר אם רוצים לשנות את החוק, לעשות הפרדה טוטלית, אבל כך קבעה מדינת ישראל, שכיוון שראש ממשלה הוא ראש ממשלה 24 שעות, גם שהוא בשבת, אז הוא גם... מבקר המדינה עשה כאן עוול לנתניהו. אני חושב, אני לא רוצה להגיד על מבקר המדינה, אני חושב שסוג הדיון הזה שמתנהל פה, ופרסום הדוח הזה, רק על נתניהו, לשום ראש ממשלה אחר, לא על אולמרט, לא על ברק עשו, בתאריך הזה, זה לא רק עוול לנתניהו, אני אגיד לך למי זה עוול. זה עוול לציבור בישראל שבמקום מערכת בחירות רצינית על איראן ועל ביטחון ועל כלכלה מקבל את הביצה הזו ואת הניפוח הזה. ואני משוכנע שהציבור בישראל יחליט מי צריך להיות ראש ממשלה על סמך דברים קצת יותר רציניים. עכשיו כותרות מהדורה הראשונה, בבקשה.